תהילים פרק חב זין. לדוד אדוני אורי ואישי, ממי עירה? אדוני מעוז חיי, ממי אפחד? בקרוב עליי מראים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי הם החשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אוהלו, בצור ירוממני, ועתה ירום ראשי על אויביי סביבותיי, והסבכה באוהלו זבחי תרועה. השירה והזמרה לאדוני. שמע אדוני, קולי אקרא, וחנני וענני. לך אמר ליבי, בקשו פניי. את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני. אל תת באף עבדך, עזרתי היית, אל תיצ'ני ואל תעזבני, אלוהי אישי. כי אבי ואימי עזבוני, ואדוני יאספני. הורני אדוני דרכך, ונחני באורח מישור, למען שורריי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בי עדי שקר ופיח חמאס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קבל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני. ברכת החודש. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת שמיים ויראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד, חיים שתהיה בנו אהבה תורה ויראת שמיים, חיים שימלא אדוני משאלות ליבנו לטובה. אמן סלע. מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב ויקבץ נדחנו מארבע כנפות הארץ. חברים, כל ישראל, ונאמר אמן. ראש חודש אלול יהיה ביום שישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל,
בכל מקום שהם, לטובה ולברכה, לססון ולשמחה, לישועה ולנחמה, לפרנסה טובה ולכלכלה, לחיים טובים ולשלום, לשמועות טובות ולבשורות טובות, ולרפואה שלמה ולגאולה קרובה, ונאמר אמן.